התמונות קשות, כך נראית הרעלה המונית ומכה קשה לטבע. שמונה נשרים נמצאו הבוקר ללא רוח חיים בשטח אש במרכז הגולן. שניים אחרים נמצאו כשהם פגועים במצב קשה והועברו לקבלת טיפול רפואי בבית החולים לחיות בר שבספארי. היום הגיע אלינו לבית החולים של הספארי ורשות הטבע והגנים נשר מקראי שנמצא היום ברמת הגולן. כנראה חלק מאירוע הרעלה גדול שקרה שם היום. כרגע מצבו טוב. בתקווה רבה הוא יוכל להיות משוחרר ממש בימים הקרובים אם מצבו ישתפר. הנשרים המתים הועברו לנתיחה כדי לנסות ולאתר את שרידי הרעל. ברשות הטבע והגנים מקווים להגיע אל מי שחיסל כמעט מחצית מאוכלוסיית הנשרים בגולן, שמונה 20 פרטים בלבד, ובנוסף שועל ושני תנים שכנראה אכלו אף הם מאותו הרעל. הרעלה שכזאת זה אחת העבירות החמורות ביותר שקיימות בישראל, וההשפעה שלה על הטבע בכלל ועל הנשרים בפרט היא קטסטרופלית. נזק כזה הוא בלתי הפיך. שמונה נשרים מתים ברמת הגולן, הם חלק ניכר מאוכלוסיית הנשרים המקננת כולה, ובעיה שכזאת היא חמורה לאין ערוך. אוכלוסיית הנשרים בארץ ובעיקר בגולן סבלה מאין סוף הרעלות בשנים האחרונות. על פי רוב מדובר בבוקרים שמנסים לפגוע בזאבים ובתנים שטורפים את הבקר. אוכלוסיית הנשרים בגולן הייתה במגמת התאוששות איטית, גם בזכות כמה נשרים שיובאו מספרד, במטרה לחזק את הדורות הבאים. בין הנשרים המתים מותר גם נשר ספרדי אחד, ושוב אנו רואים שמלך השמיים חזק אולי בטבע, אבל חזק הרבה פחות מול טבע האדם.